שלום לכולם, בהרצאה הזו אנחנו רוצים לדבר על שיטות העלאת ההרשאות, איך אנחנו מעלים מיוזר פשוט לאדמין ואחרי זה לסיסטם. הכי חשוב לי איך מיוזר רגיל לעלות מיוזר לאדמין. אנחנו יכולים לעשות כמה טריקים. קודם כל אנחנו מדברים על זה שאני רוצה להגיע למצב שאני עושה CMD כמו Run as administrator אבל עשו לי open רגיל ואני רוצה לעבור ל-run as administrator. איך אני עובר מפה לפה. זה הרעיון, איך אני עובר מיוזר פשוט לאדמיניסטרטור. אז אם פתחו אותי ביוזר פשוט, ותחשבו שזה סוס טרויאני שעובד ולא CMD, או CMD שההאקר שולט עליו, וכרגע who am i/prev, אתם רואים, מראה לי רק את הזכויות הבסיסיות של משתמש פשוט, אז איך אני עובר למצב run as administrator. אז הטריק הראשון שאנחנו נראה אותו זה פשוט לעשות run as administrator מרחוק ולשאול את המשתמש והמשתמש הטיפש לא יבין מה קורה לו, יראה את החלון הזה, תחשבו המשתמש הטיפש פתאום רואה את החלון הזה, לא מבין מה הוא אומר ולוחץ yes. ברגע שהוא לחץ לי yes קיבלתי הרשאות של אדמין. ברגע שלחץ yes הוא מי/priv יש לי את כל הזכויות על המערכת, כל הפריבילגיות. יפה מאוד. אז השיטה הראשונה זה להפעיל סוס טרויאני עם הרשאות יוזר פשוט ופשוט להקפיץ לו את החלון הזה ולבקש ממנו יותר הרשאות וזאת שיטה הכי מפגרת וכמעט תמיד עובדת עכשיו אם הוא אומר לי לא מה אני יכול לעשות להקפיץ לו שוב את אותה הודעה אני אשגע אותו, אקפיץ לו את זה עשר פעמים בסוף הוא ילחץ פעם אחת yes וזהו והשתלטתי על <laughs> המערכת חוץ מהדבר הזה אני יכול גם להשתמש בבאגים שיש בווינדוס כל מיני זוכרים חורי אבטחה שדיברנו עליהם, כל מיני CVEs, חורי אבטחה, kb זה מאמרים שמייקרוסופט מפרסמים, שמצאו חורי אבטחה כזה וכזה, ויש windows updates. אז יכול להיות שמישהו לא עשה windows updates, לא עדכן את ה-windows שלו, ויש לו באגים שכבר ידועים וגלויים ואני מנצל אותם. יש באגים שפשוט נותנים לי יותר הרשאות במערכת. אנחנו נראה את זה. אנחנו הולכים לראות את זה. נניח שהיוזר הזה אף פעם לא לחץ לי כן, נניח שלא מצאתי אף באג במערכת כי הוא עשה את כל האבדייטים, את כל העדכונים שקיימים, fully update, אני עדיין יכול לחפש באגים בתוך דרייברים שרצים בתוך הווינדוס ולא שייכים למיקרוסופט, נון מיקרוסופט קרנל דרייבר, זאת אומרת לחפש חורי אבטחה חורים שקרו בתוך הדרייבר, לדוגמה בדרייבר USB פיקאפ שהוא תופס לי תקשורת LAN כמו Wireshack כזה, על כרטיס רשת שהוא USB, בדרייבר שלו מצאו חור אבטחה שאם אני מנצל אותו אני מקבל הרשאות של סיסטם. אני ישר קופץ להרשאות של סיסטם כי יש שם חור אבטחה בתוך הדרייבר. אני אדגים לכם איך זה עובד, האמת שהחור אבטחה זה עובד רק על Windows 7, אבל הרעיון של חור אבטחה בתוך דרייבר, אתם מבינים אותו. עכשיו החור אבטחה הזה בדרייבר, למה הוא כל כך חשוב? למה דווקא בדרייבר? כי דרייבר בווינדוס רץ עם ההרשאות של מערכת ההפעלה, הוא רץ עם ההרשאות של הקרנל עצמו. אז בגלל שדרייבר רץ לי עם הרשאות של קרנל, אם אני אמצא שם חור, אז אני ישר אהיה בתוך הליבה של הווינדוס. כן, אתם מכירים את זה שקרנל זה הליבה ויש לו הכי הרבה הרשאות, ומעליו יש עוד טבעות נוספות ששם רצות התוכנות. אז התוכנות רצות כביכול בחוץ והקרנל זה הבסיס, זה הווינדוס עצמו. אז אם אני אתפוס את החור האבטחה בתוך הדרייבר והדרייבר הזה רץ בתוך קרנל, אני יכול לעשות מה שאני רוצה בתוך ווינדוס. קרנל זה מערכת ההפעלה עצמה. זאת הליבה של הכל. זה מה שמפעיל את כל המחשב, זה המנהל הראשי. אוקיי, נ...